יש לי הרבה מה להפסיד. יש לי הרבה מה להפסיד, אני יהודי, יש לי נשמה גדולה. יש לי חלק גדול בעולם הבא, יש לי מצוות. יש לי אבא גדול. מה פתאום שאני אתנתק? אני תופס את עצמי, ואז אני מרוויח את כל הקופה. זה הקטע של פרעו. פרעו, פרע. מה הוא רוצה להגיד לאדם כל הזמן? אתה לא טוב, אתה דפוק, אין לך תקנה, אתה גמור, אתה פה. מצרים, למה מצרים? מם פתוחה בהתחלה, מם סגורה בסוף. להיכנס אפשר, לצאת לא אפשר. רבותיי, כל העבירות האלה זה עבירות של מצרים. זה מצרים, שטופי זימה. מה זה? נכנסת? אתה בפנים. לך תצא? מה נראה לך? מם סגורה, אין יציאה. זה אמת או לא אמת? מה אתם אומרים? אפשר לצאת ממצרים או אפשר לצאת ממצרים? אתם יודעים? אפשר לצאת ממצרים. על פי טבע לא יכל לצאת ממצרים מעולם. מעולם, אורי חזן, לא ברח לו עבד ולא שפחה מארץ מצרים. כולה הייתה כישופים. אתם יודעים מה כתוב במדרש? תקשיבו טוב. היה במצרים, בכניסה לארץ מצרים, ראש של חמור, ראש של סוס, ראש של פרה, תרנגול, כלבים, תלויים, ככה. היה כישוב במצרים, עם עבד בורח, כל הסוסים, תמויות של הסוסים, של החמורים נובחים, זה... זה צוהל הסוס, החמור נוער, הכלב נובח. כל הכלבים במצרים והסוסים והחמורים כולם נוערים, מבינים שעבד ברח. אי אפשר לברוח, הזעקה, לא הזעקה שעובד על בטריות. לא שאפשר לנטרל אותה. זה כישוף, יעני אין מצב לברוח. אפשר לברוח או אפשר לברוח, מה אתם אומרים? אי אפשר לברוח. אבל יצאו או לא יצאו בסוף? איך יצאו, ריבונו של עולם, אבל אי אפשר לברוח. בטח, כשאתה לבד, אתה לא יכול לברוח. אבל אם יש את הקדוש ברוך הוא איתך, יש משהו שאי אפשר? היפלא? מהשם כל דבר? אדם אומר, אני אין לי סיכוי. אתה צודק, אין לך סיכוי. אם תהיה לבד, אין לך סיכוי. אבל יהודי הוא אף פעם לא לבד, אז יש לך סיכוי. לעבד רגיל אין סיכוי לברוח ממצרים. אם אתה יהודי, זה כבר תמונה אחרת לגמרי. תגיד שאתה יהודי, נו בחיית, אתה מספר לי, תגיד שאתה יהודי. זה כבר תמונה אחרת.